יש פה מישהו בגבעתיים, מישהו שהוא ממש שכן? נראה לי עמנואל, לא? פתאום אני עכשיו עמנואל אתה קופץ בזה, בתמונה, ונזכרתי משהו שאני מתבלבל. רמת גן גבול גבעתיים. גבעתיים זה באמת עיר. נתניה, יפה. מעולה, מעולה, כיף גדול. אנחנו נתחיל עוד דקה. יש היום מפגש כיפי, לא מעט חומר, כאילו הוא הולך להראות לכם כזה כמה דברים. היה לי מאוד מאוד קשה לבחור מה להראות, כי טליה נתנה לנו שם מפוצץ למפגש, סודות השיווק שלי, ויש המון דרכים לגשת לזה, אפשר באמת לעשות מלא דברים, אבל תכף אני אעמיק ואראה בדיוק מה אנחנו עושים לנו. שנייה רק משנה איזה משהו קטן, אנחנו נתחיל. מגניב. טוב, אנחנו פה, סבבה. השם עצמו של ההרצאה הוא טריק שיווקי. כן, מה, טליה רצינית. טוב, לי בוא נפעיל את ההקלטה. יאללה, לחצתי. אנחנו נצא לדרך. Recording in progress. הוא למפגש לא קצר, זאת אומרת, אנחנו אמורים לסיים בזמן, אבל אני מניח שהוא יעלה כל מיני שאלות ועניינים, אני רוצה ככה שיהיה לנו כמה שיותר זמן. אני אגיד, רק לפני שאנחנו מתחילים, ששלחנו לכם אתמול מייל, אני לא יודע כמה ראו אותו, אולי אנחנו נשלח גם בוואטסאפ, אנחנו מאוד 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 נשמח אם אתם נהנים במועדון, אם סבבה לכם, אם כיף לכם איתנו, אם תעשו איזשהו סרטון המלצה כזה, אפילו שמנו שם כזה שאלות מנחות כזה, שיהיה לכם הכי פשוט שיש, ואנחנו נותנים במתנה קורס לכל מי שככה, אנחנו יודעים שמי שירצה יעשה את זה בכיף והכל, אבל בא לנו גם להחזיר טובה למי שמשקיע עבורנו, אז אנחנו גם נותנים איזשהו קורס במתנה, לבחירה עבורכם או עבור חבר או משפחה או קולגה, אז רק שתדעו, לי ישלח את זה גם עכשיו בצ'אט שוב, יש פה אנשים שהנה לא ראו את המייל, אנחנו מאוד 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 נעריך את זה, מאוד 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 נשמח, וכמו שאמרתי, המועדון פה הולך לעלות כמה וכמה שלבים, ממש בקרוב האתר אמור להיות באוויר, האתר החדש שלנו, ויש שם כמה דברים שאנחנו ממש מתרגשים לחלוק איתכם, גם האירוע שקורה באוקטובר, אנחנו נעדכן עליו בקרוב, בקיצור, דברים כיפים. יאללה, אנחנו יוצאים רשמית, אני שם את כולם על מיוט, מעולה, חוץ ממך לי, יש לנו הקלטה, יאללה. בואו נתחיל, לי אם יש איזשהו משהו קריטי, תעצור אותי, אחרת אתה יכול ככה לענות בצ'אט או כזה. טוב, חברים, אז סודות השיווק של עדן ביבס, קצת לא נעים לי לדבר על עצמי בגוף שלישי, האמת שטליה הבריקה פה באמת בדבר, באיך להציג את זה, ואני הולך לדבר בגדול איך GPT הפך לצוות התוכן הכי טוב שהיה לי, ומה תבלין הקסם או תבליני הקסם שצריך להוסיף כדי שזה באמת באמת יעבוד, טיפה יותר על גישה, על המוח, על דברים שהם טיפה לא טכניים מאוד, ואני חושב שלא יצא לי לשתף במקומות אחרים. אז על מה אנחנו הולכים לדבר, בוא נספר לנו. אז בגדול, איך אני חושב שיווקית, זאת אומרת, מה מניע אותי, אנחנו דווקא לא נתחיל בזה, את זה אני אשמור לסוף, דווקא את הקטע של החשיבה, אנחנו נתחיל יותר מהפרקטיקה, ונעבור לקטע של החשיבה בהמשך. אנחנו נראה הדגמה חיה של GPTs שעובדים בשבילי, Custom GPTs, אני אגיד שהייתה לי הרבה מאוד מחשבה באמת, לאיזה כיוון לקחת את זה, כי מה זה סודות השיווק? קודם כל זה לא שאני איזה גאון שיווק, אבל אני עושה פעילות שהיא מאוד רחבה, גם דפי נחיתה, גם יוטיוב, גם תוכן, גם פלטפורמות, גם ממומן, כלומר אפשר לקחת את זה למלא מלא מלא כיוונים, קריאייטיבי, תמונות, אני אישית בחרתי להתמקד בדבר שלדעתי היה הכי קריטי בדרך שלי, והוא עדיין מאוד מאוד קריטי, וזה כל העולם של יצירת תוכן, ורוב יצירת התוכן שלי היום מתבצעת באמצעות Custom GPTs שבניתי לפני הרבה זמן, מי שעבר פה את תוכנית AI Business בטח יכיר את חלק מהדברים שאני אראה, כי שם אנחנו נכנסים לזה הרבה יותר לעומק, אבל בחרתי את התוכן, כי מבחינתי התוכן, אם אני מסתכל רגע על עדן שלפני סך הכל שנתיים וקצת, לעומת עדן של היום,
ההבדל הגדול שמיקם אותי באיזשהו מקום שנחשב מוביל היום בתחום וכל מיני כאלה, זה בעיקר העובדה שהתחלתי ליצור הרבה תוכן, ותוכן איכותי, וממקום מאוד מאוד נקי, תכף נראה בהמשך את העניין של מה שאמרתי על המוח, ולכן אנחנו נתמקד יותר בתוכן. אז אנחנו נראה הדגמה חיה של GPT שעובדים בשבילי ואיך הם עובדים, שיטה ליצירת GPT מותאם אישית שהיא ברמה מאוד גבוהה, אני קצת אעמיק את המפגש אז שהיה עם לי על איך יוצרים קאסטום GPT, תהיה לנו איזושהי הפתעה מרגשת, שאני מודה שהיא לא הייתה בתכנון המקורי, אבל תוך כדי תנועה החלטנו לעשות את זה, אני חושב שזה ממש ממש מגניב, יעניין אותי מה תחשבו על זה, אז אנחנו נגיע לזה, והתבלינים הסודיים שבלעדיהם כלום לא באמת היה עובד, אנחנו נגיע לזה בסוף. אז אני מתחיל ואני אומר, רגע, אני אישית עושה שיפט מאוד גדול בין כלים למערכת, אוקיי? GPT מבחינתי זה שם קוד ל-AI, בסדר? אני לא רואה ב-AI איזשהו עוזר קטן, אני משתדל להסתכל בכלל על כל התחום, בעיקר על ChatGPT, כי שם בנוי רוב הדברים, אבל בכלל על כל מה שאני עובד, אני משתדל להסתכל על זה כתשתית, כמערכת, אוקיי? ואם אני באמת מדבר ספציפית על GPT, אז אני רואה אותה כפלטפורמה שאני יכול לבנות בה עוזרים דיגיטליים שחושבים ויוצרים ואפילו יוזמים בשבילי, אנחנו נראה את זה קורה, והמטרה הכי גדולה בשימוש היא ממש לנסות לשכפל את עצמי, אוקיי? כי בעצם אם אני אוכל, בוא נלך רגע במצב היפותטי, אם הייתי יכול לאמן ישות שתהיה כמו עוד עדן, ממש, בוא נגיד, עזבו שנייה שזה ייצור בעיות אחרות, אבל נגיד, אם הייתי יכול לקחת את עדן עם המוח, עם התפיסות, עם החשיבה, עם הנתיב התפתחות, עם האופן שבו אני מתנסח, מדבר, חושב, פועל, הכל, אם הייתי יכול ממש ליצור שכפול אחד לאחד שלי, הוא היה מקבל את אותם החלטות שלי, כמו שלי, הוא היה מתנסח כמוני, מדבר כמוני, עובד כמוני, פועל כמוני, ולמעשה, אם הוא לא היה באמת אני, הוא היה יכול במצב, שוב, אני לא יודע אם זה דיסטופי או אוטופי, כל אחד איך שהוא רואה את המציאות, אבל במצב האידיאלי כביכול, לעבוד במקומי 100% מהזמן, ואני הייתי יכול לא לעבוד, אוקיי? ברעיון הכללי. עכשיו, אנחנו לא שם, זה לא יקרה בקרוב, בטח לא ברמה שדיברתי עליה כרגע, אבל כן הרעיון הוא לנסות, ככה אני תמיד חושב, לנסות לשכפל את עצמי, לנסות שדברים שאני יודע שהם נמצאים אצלי היום בתוך המוח, ללמד את הבינה המלאכותית לפעול כמה שיותר כמוני, ובצורה הזו גם אני וגם חברי הצוות היקרים שנמצאים איתנו פה, לי וטליה ואפרת וכולי, יוכלו למעשה להשתמש ולעבוד או לחשוב כמוני, גם אם אני לא אהיה בסביבה, אוקיי? אז זה ככה ברמת התפיסה הקטנה. ועוד דבר שהוביל אותי ממש מההתחלה, זה שזה לא כמה תוכן אתה מייצר, אלא איך אתה מעביר את עצמך בתוכן הזה. אני רואה לא רק בתחום שלי, גם לא רק בארץ, גם בחו"ל, אנשים שיוצרים כמויות באמת מטורפות של תוכן, יותר ממני, בסדר? למרות שאני יוצר לא מעט, אבל הרבה תוכן, ומשהו לא עובר שם, בסדר? לא שאני איזה שופט תוכן, אבל משהו לא מצליח, ואני תמיד אומר, זה באמת, זה לא הכמות בהקשר הזה, זו האיכות, כן צריך לשמור על תדירות נורמלית, להישאר בראש של הקהל, ניגע בזה בהמשך, אבל באמת איך אתה מעביר את עצמך, את האג'נדות שלך, את אני מאמין, את הוויז'ן וכו' וכו', ושוב אנחנו נעמיק בזה יותר בהמשך. עכשיו, אני רוצה שתכירו את הצוות המצומצם שלי, כי הצוות הגדול הוא כמה עשרות כאלה, אבל אני רוצה להראות לכם כמה custom GPTs, בעצם גרסאות מותאמות של GPT שאני אימנתי ולימדתי אותם איך אני חושב, שאני עובד איתם די על בסיס קבוע, ובאמת באמת באמת שינו לי משהו מאוד עמוק גם ביכולת שלי, בסדר? אני במשך שנה ומשהו בכלל לא גייסתי אף עובד, היה לנו, המועדון היה פעיל, הייתי לבד ב100%, תוכן עלה לרשתות לבד ב100%, עד היום אני עורך בעצמי את הסרטונים, אני עושה את זה מאוד מהר עם AI, ורק באיזשהו שלב שכבר ממש הקהילות גדלו, וממש ככה דברים התחילו לקרות, אז גייסתי עובד בשר ודם, אז זה הצוות המצומצם שלי של ה-AIs שככה עוזרים לי. אז יש custom GPT שהוא כותב כמוני, הוא משחזר את סגנון הכתיבה שלי, הוא הופך רעיונות גולמיים לפוסטים בדיוק בטון שלי. אני אגיד שכמעט כל דבר שאני אראה פה לא עובד ב100%, כלומר, אני תמיד אמרנו להעביר את עצמי דרך התוכן,
אני חושב שזה מסר מאוד מאוד חשוב ככה שכל אחד ואחת מכם, שלא רק בתוכן, כן, אני מדבר שנייה גם על שיווק באופן כללי, אני מדגים את זה דרך התוכן, אבל כל דבר שאתם עושים ברמה השיווקית, מאוד חשוב לבטא את עצמכם, והיום הפוסטים האלה שיצאו ישר מ-GPT, הם צועקים, יצאתי מ-GPT, אז הכותב כמוני קצת מוריד את זה, אבל תמיד אני עובר בעצמי ונותן את הליטושים, אגב על כל דבר כמעט שאנחנו נראה פה, אבל הוא כן עושה עבורי את ה-80-90%, שזה מדהים. השני זה יוצר התסריטים, אני עושה המון סרטונים, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק, גם ביוטיוב, אני לאחרונה קצת פחות, אבל יצא לי לעשות גם לא מעט ביוטיוב, אז יש לי עוזר שהוא יוצר לי סקריפטים לפוסטים ווידאו ב-60 שניות. יש לי את אומן הפוסטים, מה הוא עושה? הוא לוקח כל פוסט שאני מייצר עם הכותב כמוני, והוא מייצר לי כל מיני רעיונות ותמונות לקריאייטיבים ולפוסטים בהתאם לתוכן. אם אתם רואים למשל, עוקבים אחריי ברשתות, רואים את התמונות שאני מפרסם, אולי שאלתם את עצמכם, רגע, איך הוא עושה, מתי הוא עושה, איך תמיד זה נראה ככה או אחרת, אז אומן הפוסטים זה בעצם עוד איזה מין ישות כזאת, עוד מין קסטום GPT, שמקבל את הפוסט ויודע ליצור את זה עבורי, אנחנו נראה אותו. הבא, בהשראת חני מרזל, חני אם את פה אז תני סימן בצ'אט, חני חברת מועדון יקרה שנמצאת איתנו כבר בערך שנתיים, ממש מהיום, חודש הבא חוגגים שנתיים, אז לדעתי ממש מהיום שהמועדון יצא, והיא נתנה לי את הרעיון, בעצם מעצב הוואטסאפים מה שהוא עושה, הוא לוקח כל פוסט כזה שכותב כמוני עשה, והוא עושה אותו בפורמט של וואטסאפ, אני לא יודע כמה מכם מכירים, מניח שהרוב, אבל אם אני מוסיף כוכביות נגיד מסביב למילים מסוימות בוואטסאפ, אז הוא מבליט את המילה, נכון? אז בעצם מעצב הוואטסאפים לוקח את הפוסט שמותאם ללינקדין או לפייסבוק או למקום אחר, והוא מייצר בתוכו, הוא מבין לבד מה זה כותרת, מה לא, והוא יוצר כבר את כל ההבלטות, הוא עושה לי כל מיני סגירים, הוא משנה את האורך של השורות, ואז בעצם הפורמט עצמו, התוכן הוא אותו תוכן, אבל הפורמט של הטקסט נראה אחרת לגמרי, אנחנו נדגים את זה. עד כאן כאילו כאלה שממש עוזרים לי. שימו לב לעוד משהו שאנחנו ניגע בו היום, הקורא בכף היד. אם עד עכשיו דיברנו על דברים שהם יותר עוזרים לי ביום יום שלי, אחד שכותב כמוני, ויוצר לי תסריטים, ויוצר לי את הקריאייטיבים, ומייצר לי את הוואטסאפים, הקורא בכף היד מציג פרקטיקה אחרת, אוקיי? שאני גם רוצה לגעת בטיפה היום. פה זה לא משהו שהוא מיועד לשימוש אישי שלי, זה משהו שיצרתי אותו כדי להפיץ אותו לקהילה, כדי להפיץ אותו לאנשים. וכחלק מהפלואו שאנשים עוברים שם, אני מזמין אותם להצטרף אליי נגיד לקבוצת וואטסאפ. ואותו קורא בכף היד, כי בניתי אותו נכון, ותכף נראה באמת מה עשיתי שם. ואני אגיד רגע שאנחנו ניגע פה גם בטכני קצת של איך עושים את הדברים, אבל רציתי לתת לכם מפגש שמכניס אתכם לתוך הראש שלי, לאיך אני חושב על דברים. אני חושב שאנחנו נוגעים פה המון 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 באיך, ופה אני רוצה לדבר קצת על המה ועל הלמה, אוקיי? אז הקורא בכף היד הגיע למעל 200,000 איש, הוא באמת התפוצץ בכל קנה מידה, דרכו הגיעו אלפי אנשים לקבוצת וואטסאפ שלי, שבקבוצת וואטסאפ בסוף, נכון, אני נותן 95% מהזמן המון ערך וטיפים ותוכן, אבל אחד לכמה זמן אני מציע איזשהו שירות, איזשהו קורס חדש, ובסוף זה, אין מה לעשות, זה מקור שיווקי, שמגיעים ממנו גם לקוחות חדשים, אז אני רוצה להראות טיפה פרקטיקה אחרת של איך אפשר להשתמש ב-GPT, או בכלל, אני אראה לכם את זה היום ב-GPT, אבל אתם יכולים לקחת את אותה מתודה, את אותה תפיסת חשיבה, גם למקומות אחרים, ועוד איזה דבר קטן שהוא תוסף ליוטיוב, שמאוד מאוד מאוד מקל עליי בתוכן, עוזר לי להישאר מעודכן. והדבר האחרון שאני אראה בקטנה, זה לגרום ל-GPT לרוץ על אוטומט, עם פיצ'ר בשם Tasks, שלדעתי קצת נשכח לצערי, זה פיצ'ר מדהים שקיים לא מעט זמן, ואני חושב שאנשים לא מספיק משתמשים בו, מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט, מי משתמש בטאסקס, אוקיי? מעניין מתוך 210 אנשים שנמצאים פה, תכתבו לנו כזה בכן פשוט, אם אתם משתמשים תרשמו כן, יש לי לפחות טאסק אחד פעיל, אני חושב שברמת האחוזים זה יהיה פחות מ10%, אבל אולי אני טועה. בכל מקרה, זה מה שאנחנו עושים, בואו נצא להדגמה ונראה איך הדברים עובדים בפועל. אז אני רוצה דווקא להתחיל מהסוף, נכון? אמרנו שיש לנו את תוסף ליוטיוב, אחד הדברים הכי גדולים שקורים זה שאני כל הזמן מקבל המון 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 תוכן, אוקיי?
ובעצם הרעיון הוא איך אני לוקח את התוכן הזה, שמתפרסם בכל מקום. וזה נכון לכל תחום, נכון שהיום ב-AI יש יותר חידושים ועדכונים, אבל כמעט בכל תחום יש המון דברים חדשים שכל הזמן קורים. איך אני לוקח את התוכן הזה, מבין אותו, בסדר? מאוד חשוב לי להבין אותו, אני בחיים לא עושה דברים סתם על אוטומט, מתחבר אליו, גם זה נקודה מאוד מאוד חשובה, כלומר אני לא אפרסם משהו שלא התחברתי אליו, אני חייב להרגיש איזשהו חיבור, איזושהי הבנה של מה אני עושה, גם אם הכותב כמוני כותב לי את זה, בסדר? אז להבין אותו, להתחבר אליו, וליצור ממנו פיסת תוכן במהירות שיא, כדי לעמוד בקצב, כדי להנגיש את הדברים, כדי להיות כל הזמן על המסלול. אז אני רוצה להתחיל דווקא מאיזשהו תוסף ליוטיוב, שהוא נקרא טרנסקריפט סאמרי, אנחנו ניתן לכם לינקים להכל, ואני רוצה להראות לכם דוגמה, אוקיי? דרך אגב, יש את זה גם בעוד מקומות, דפדפן של ג'נספארק וכן הלאה, אבל רובנו עובדים עם גוגל כרום, והדבר הזה מאוד מאוד נוח. אז נגיד, ראיתי היום שקלוד הוציאו מודל חדש, עוד לא יצא לי לנסות אותו, אבל אופוס 4.1, ויש את מתיו ברמן, שהוא יוצר תוכן שאני עוקב אחריו, הוא עושה עבודה מאוד מאוד טובה, הוא בחור מאוד מאוד מהימן, מה שהוא אומר אני יודע שאפשר לסמוך עליו, שימו לב, סתם בסאב קונטקסט, שגם לעקוב אחרי אנשים שאתם סומכים עליהם, ומהם לקחת השראה, ולקחת את התוכן, או ליצור את זה באיזושהי דרך מסוימת, ממש ממש אחלה, כמובן לא להעתיק, לא לשכפל, אבל כן לקחת השראה מאנשים. אני אישית בדרך כלל לא אוהב לעשות את זה גם מחבר'ה מחו"ל, כדי שבכלל לא יגידו מהארץ, לקח, לא לקח. אני בדרך כלל, לצערי או לשמחתי, הבן אדם שהרבה פעמים ממדלים או מעתיקים אותו, ואם עושים את זה בצורה נעימה זה בסדר, ואם עושים את זה בצורה לא נעימה כמו שלפעמים קורה, שזה ממש העתקה, זה קצת פחות נעים, אז פה אני לוקח את זה לכיוון אחר, בסדר? ממש לקחת השראה מאנשים שאתם סומכים עליהם, שאתם רואים שהם רציניים, שיש להם הרבה פידבקים וכולי, ומה שאני עושה, יש לי תוסף שנקרא Transcript and Summary, אוקיי? ומה שלא הרבה אנשים יודעים, ברגע שאני לוחץ פה על הדבר הזה, אז אני יכול ללחוץ פה על GPT-4o, שימו לב, אני אלחץ על זה, והוא ייקח את כל התסריט ויסכם לי אותו, אוקיי? הוא פשוט יסכם לי אותו, שימו לב, summarize the following content in 5-10 bullet points. הוא יסכם לי אותו באנגלית. מה העניין? העניין הוא שיש לכם רק פעם או פעמיים כאלה בחינם ביום, אולי 3, ולפעמים אתם רוצים לעבוד עם זה הרבה, ואז הוא אומר לכם, בואו תשדרגו למנוי בתשלום. מה שאני גיליתי, שהוא הרבה יותר נוח לי, אם אני לוחץ, שימו לב פה בטרנסקריפט אנד סאמרי, סליחה רגע, אם אני לוחץ פה על החץ הזה למטה, אתם רואים שיש לי פה את הטרנסקריפט, את כל התמלול, אם אני לוחץ כאן על קופי, את הדבר הזה אני יכול לעשות גם 200 פעמים ביום בחינם, אני יכול להעתיק כל תוכן של כל סרטון יוטיוב, אוקיי? ואז מה שאני עושה, אני הולך ל-GPT, פשוט רגיל, ואני אומר לו, תתרגם ותסכם באופן סמנטי את התוכן הזה. מה שזה עושה, תרגום סמנטי, סיכום סמנטי, בעצם אומר שהוא שומר ממש על המסר העיקרי, והוא עדיין מסכם את זה, הוא כאילו לא משמיט, הוא אמור לא להשמיט פרטים חשובים. עכשיו שימו לב שבטעות אני פה על מודל שנקרא O3, אני משתדל להיות על 4O, כי ה-O3 פשוט חושב ומחפש באינטרנט דברים שאני לא צריך, אז אני רגע אחד שוב אעשה את זה, אני נכנס ל-New Chat, מוודא שאני על 4O, כי ה-O3, כמו שאמרתי, הוא סתם חושב, הוא מיותר, אוקיי? שימו לב, תוך רגע אחד אני מקבל פה את הסיכום. עכשיו, כמו שאמרתי, בגלל שזה יוצר תוכן שאני מאוד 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 סומך עליו, אני גם בדרך כלל אלך ויראה איזושהי כתבה רשמית, אבל בגלל שאני מאוד מאוד סומך עליו, אני יודע שבסבירות מאוד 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 גבוהה, התוכן שאני אקבל פה הוא תוכן מדויק. עכשיו אני צריך לשאול את עצמי, רגע עדן, אם אתה רוצה להפוך את זה לתוכן, אם אתה רוצה עכשיו להפיץ את זה, במה אתה מתמקד? מה מדבר אליך? לא כל דבר, בסדר, אני נתקל בהמון המון תוכן, המון, אין לכם מושג כמה אני מזקק את מה שאני מפרסם עליו. אז מה אני רוצה לדבר? בכלל, האם הנושא מעניין אותי? אז קודם כל,
אני יכול מאוד מאוד להבין מהר האם הנושא מעניין אותי. אז אני מבין פה שיש פה שדרוג, קלוד 4.1 אופוס, טיפה הגדיל, משימות אייג'נטיות, שזה באמת הדבר החם ביותר בעולם ה-AI, קודינג בעולם האמיתי, יכולת הסקה, יש פה שיפורים של כל מיני עליות, השוואה למתחרים, אז קלוד מוביל מול GPT-4o וג'מיני בכל מיני דברים, הוא פחות טוב ביכולות מתמטיקה, מסתבר. מה שחשוב באמת, הסקירה טוענת שהבנצ'מרקים הם רק אינדיקציה, אגב אני מאוד מסכים עם זה, הבנצ'מרקים האלה, מי באחוז אחד יותר טוב זה כבר לא מעניין, זה היה מעניין בהתחלה, אנחנו רוצים משהו פרקטי, שכיף לנו לעבוד איתו, זה לא משנה לי אם הוא ב2% יותר חכם או פחות חכם, אני צריך לראות ולהרגיש שהוא טוב לי. אז פה הוא נותן פה את הדברים, ובואו נגיד, הנה דגש מיוחד ניתן על יכולת מחקר מעמיק, מגניב. בואו נגיד שאני רוצה לעשות על זה פוסט. דרך אגב, יש באמת מצב שאני אפרסם, כי זה באמת מודל חדש של קלוד, זה אירוע די מעניין בדרך כלל, ומחר צפוי לצאת GPT 5, שזה כל העולם מחכה, אז על זה אני בטוח אעשה איזשהו אייטם, ומה שאני עושה עכשיו, אחרי שתרגמתי את זה והכל, אני עושה פה שטרודל, וכמובן שכשאני עושה את זה בלייב לפעמים זה לא עובד עם שטרודל, ואתם יכולים לראות שנפתחו לי פה כל העוזרים האישיים החכמים שלי. אני יכול גם לכתוב את השם ולמצוא אותם, אבל אני עושה פה, אתם רואים, כותב בנוסח ביבס, ואז אני אומר לו, כתוב את זה בנוסח ביבס. עכשיו, מה שזה עושה, בעצם אני מכניס פה לתוך השיחה, custom GPT, שהעליתי לו פוסטים שלי, הסברתי לו איך אני כותב, איך אני חושב, איך אני מתנסח, מה חשוב לי, ועכשיו הוא יודע לקחת את פיסת התוכן הזו שכתובה יפה, אבל היא כתובה בצורה מאוד אינפורמטיבית, נכון? אני בחיים לא אפתח פוסט במה חדש בקלוד אופוס, זה לא הדרך שבה אני מתנסח, והוא יכתוב את זה בסגנון שלי. קלוד 4.1 שוחרר וזה מרגש ברמות. אז תראו, אנתרופיק בדיוק השיקה עדכון חדש, כמו תמיד המספרים קצת יבשים, אבל המשמעות Game Changer אמיתי. מה התחדש? אז שיפור ביצועים, עלייה בבנצ'מרקים וכולי, ומה עם המתחרים? אז אני יכול לראות פה ככה וככה וככה, ותראו איזה יופי הוא אומר למטה. אז מה זה אומר בשבילכם? אז הוא גם מסיק מסקנה כמו שאני הייתי מסיק. אם אתם עוסקים בקידוד או פיתוח, שווה לבדוק אותו, אם אתם בעניין של עבודה עם סוכנים, הוא כנראה הכלי הכי בשל, ואם אתם סקרנים זה סימן שהתחום עוד לא עוצר, אוקיי? עכשיו מה שאני יכול לעשות, אני יכול להגיד לו שני דברים. מהרגע שהוא יודע לכתוב כמוני, מהרגע שלימדתי אותו, העליתי לו כמה פוסטים, הסברתי לו פשוט מה המבנה, הוא עזר לי לנתח ולהבין איך אני כותב, אני יכול להגיד לו, תכתוב את זה יותר בסגנון של ביבס. זאת אומרת, מהרגע שהוא מבין מה הסגנון של ביבס, אז עכשיו הוא יקצין יותר דברים, הוא יותר יגזים, שימו לב, זה פאקינג מטורף, הם שחררו, קוראים לזה 4.1 וזה הרבה יותר מסתם נקודה 1, כלומר הנקודה 1 היא הרבה יותר מזה, חמוד. מה הקטע עם השדרוג? אז הם סחטו ממנו עוד קצת תבונה והכניסו שיפורים ותתתי ותתתו. ומפה אני יכול להמשיך ולהגיד מעולה, אני רוצה שתדגיש שימושים פרקטיים שאפשר לעשות איתו, אוקיי? אני בעצם לא מסתמך רק על הדבר הראשון שאני מקבל, אני ממשיך טיפה לדבר איתו על הדבר הזה. אז תראו, עכשיו הוא כבר נותן את זה הרבה יותר, מה אפשר לעשות איתו? אז לנתח מסמכים ולשלוף מהם תובנות, לכתוב קוד שלם, כולל באגים, לעבוד עם אייג'נטינג טולס, סוכנים שיודעים להריץ משימות לבד, אוקיי? עכשיו, אני מקבל פה די מהר בסיס של בערך 80%, שיש בו את כל מה שאני צריך, את הניסוח שלי, את הסגנון, את האימוג'יס, את הריווחים, את ההשטגים שלי למטה והכל. ומכאן מה שאני בדרך כלל עושה, אני לוקח אותו פשוט או לוואטסאפ או לגוגל דוקס, ואני רגע נכנס, ואנחנו נעמיק בזה בהמשך, אני ממש מנסה להיכנס לראש של הקהל, להגיד, אם אני עכשיו הייתי בן אדם שקורא את זה, מה היה מעניין אותי ומה לא מעניין אותי, ואני פשוט מתחיל להוריד דברים, לשנות דברים, אני יושב על זה איזה 10 דקות, או רבע שעה, תלוי מה אני עושה, ואני ממש עושה לזה רגע אני מכניס אותי עוד יותר לתמונה. כן, אני הייתי יכול לפרסם את זה כמו שזה, זה עדיין לא מושלם, אבל אם אני יושב על זה וטיפה מוריד, טיפה משנה מילים שהן טיפה מוגזמות, טיפה ככה מוודא עם עצמי שזה באמת מעניין, קורה קסם, אוקיי? אז לקחנו סרטון, שבמקרה הזה סרטון של 3 דקות, זה יכול להיות סרטונים גם של 20 דקות, בסדר?
5 כלי ה-AI הכי מעניינים שלכם. אני יכול לקחת את זה, ואת ה5 האלה להפוך לפוסט כשאני מוסיף כל מיני דברים. זה יכול להיות סרטונים ארוכים יותר, זה יכול לחסוך המון זמן. אני כותב אותו כמוני, הכותב בנוסח פיבס, ועכשיו מגיע השלב הבא. אני שוב עושה שטרודל, ומה אני רוצה עכשיו? אני רוצה לקחת את זה ל... בוא נראה, אומן הפוסטים. תן לי רעיונות לתמונות. אומן הפוסטים הבין את השטנץ של מה מעניין אותי, איזה סוג תמונות אני אוהב. והגדרתי לו לעשות תמונה אחת שקשורה קשר ישיר לנושא, תמונה שנייה קצת פחות, ושלישית גם איזשהו משהו שהוא קצת אחר. אז תראו, הוא אומר לי פה, רובוט מחזיק מוח שקוף מלא בקוד. ספרייה ענקית בתוך ראש פתוח של AI, ראש אנושי רובוטי ובתוכו עולם שלם. מכונת פינבול שקופצת בין יכולות, אוקיי? במקום נקודות יש כפתורים עם טקסטים. אז נגיד שאני מתחבר לאיזשהו משהו מהם, אז אני אומר לו, התחברתי למספר 2. עכשיו תראו מה הוא עושה, אוטומטית, בגלל שכבר הגדרתי לו את ה-workflow, הוא כבר כותב לי פרומפט ומייצר לי את התמונה. למה? כי הפרומפט מאפשר לי לקחת את זה למידג'רני, או ללאונרדו שהוא חינמי, אז אני יכול לעשות את זה כבר בעוד מחולל תמונות ולראות בלייב עוד אופציה, ובמקביל הוא גם יוצר לי את התמונה בתוך המחולל תמונות של GPT, שהוא מחולל תמונות די מדהים בעיניי, אוקיי? שימו לב, אפשר להתווכח, כן, מה יפה יותר, מה פחות, כן מתאים, לא מתאים, אבל לגמרי יכולה להיות תמונה מעניינת ומגניבה. אני לוחץ פה בדרך כלל כאן על upscale, סתם שתדעו, יש לכם גם כחלק מהחברות במועדון קורס על מידג'רני שאני מראה את כל הדברים האלה, ואז אני מקבל אותה באיכות טובה יותר, בסדר? אז ככה אני יוצר את התמונה. עכשיו לא תמיד זה תופס לי על הפעם הראשונה, כן? הנה אני אומר, אני לפעמים צריך להגיד לו, תשמע, בוא תדייק עוד טיפה את הרעיונות. אבל יש לי איזה workflow, יש לי רגע איזה דרך, וזה באמת מפתח מאוד גדול. אמרנו, אני לא מסתכל על זה ככלי, אני מסתכל על זה כתשתית, כמערכת. ואני אומר, איך אני בונה לי workflow, איך אני בונה תהליך עבודה, תרחישי עבודה, שאני מבין מה אני צריך ליצור בחיים שלי, יצאתי פה כמו איזה מנטור עכשיו וזה, אבל מה אני צריך ליצור כתוכן, כן, החוצה, לא ליצור בחיים, ומנסה להבין מה ה-workflow האידיאלי שאני אוכל לעשות. ואז על בסיס זה אני בונה custom GPTs, אני עושה כל מיני דברים. אז בואו נראה רגע מה הוא עושה כאן. ובינתיים אני עושה פה עוד תיוג, אוקיי? ואני מכניס פה את, בואו נמצא אותו, את יוצר התסריטים הגאון, אוקיי? וכדי שאני אהיה בטוח שיוצר התסריטים הגאון הוא ככה, הוא באמת מבין על מה מדובר, אז אני פה גם ספציפית עושה העתק הדבק, אני לוקח את הפוסט, אוקיי? מעתיק אותו ליוצר התסריטים הגאון, ואומר לו, סור תסריט. אז עכשיו לא רק שיש לי פוסט, ויש לי תמונה, שעוד רגע תהיה מוכנה, אגב, זה הבעיה היחידה והטיפה מבאסת ב-GPT לעומת מידג'רני. תראו, מידג'רני יצרה לי את זה כבר באפסקייל לפני 2 דקות, ו-GPT מאוד מאוד איטי. בסדר? מעניין. האמת שתמונה יפה, זוויות קצת אחרות, אבל מאוד דומה. ועכשיו אני הולך לקבל את התסריט. איך הוא ידע את התסריט? שימו לב, הוא כבר שם לי 2 גרסאות, כי אני כבר יודע שיש לי 2 גרסאות. אז שימו לב, גרסה אחת, מבנה מלא, הנה ההוק, הבעיה, הפתרון, הבונוס וה-call to action. גם פה, העליתי לו פשוט כמה וכמה סרטונים שעבדו לי, העליתי לו את התוכן. זה דורש קצת עבודה בהתחלה, כן? זה לא בתוך 10 דקות. יש לנו גם באמת תוכנית ליווי AI ביזנס, שאנחנו עושים את הכל, ב10 מפגשים עם אוטומציות והכל, אבל אני באמת חושב שמי שיושב על זה לעומק, יכול לפחות את ההתחלה, לעשות כל מיני דברים מגניבים כמו זה, גם לבד, כדי להתניע את התהליך. אז תשכחו על כל מה שחשבתם על AI. בעיה, בואו נדבר דוגרי, לרוב המודלים יש חוכמה, אבל אין להם עומק, הם יודעים לשלוב תשובות, אבל תנו להם משימה אמיתית והם נתקעים. קלוד 4.1 רץ לבד, ואז אני נותן את הפתרון. שימו לב כמה זה שונה מהפוסט, זה פשוט שונה. והנה בונוס, למי שיגיב קלוד אני שולח הדגמה מצולמת, אז לפעמים אני באמת עושה את זה ואני מצלם הדגמה.
והנה גם גרסה 2, אז הוא מראש עושה לי את שתי הגרסאות. אז אני גם עובר על זה, ואני גם די מהר יכול להפוך יחידת תוכן לפוסט עם תמונה, ועכשיו גם לסרטון, ששוב אני עובר על הדברים, אבל תראו כמה הדבר הזה יכול להיות לי מהיר וכיפי ביום יום ברמה השיווקית, ולהעביר את עצמי בצורה שהיא מאוד מאוד מהירה. אז ראינו את התוסף, ראינו את הכותב כמוני, יוצר התסריטים ואומן הפוסטים, נכון? הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם זה מעצב הוואטסאפים. חלק מהיתרונות והחסרונות, אני פעיל היום בכל הרשתות כמעט, וזה לוקח זמן, עם כמה שאני עובד עם AI זה לוקח זמן, ואחד הדברים שדרשו ממני המון זמן זה באמת העיצוב הזה לוואטסאפים. כי אני לא אוהב סתם לזרוק לוואטסאפ, אני אוהב שכל פלטפורמה באמת מקבלת תחושה שוואלה כתבתי את זה עבור הפלטפורמה. אז כמו שראיתם עכשיו, אני יכול לקחת את התסריט ולעשות אותו גם כפוסט, אבל הוא לא ייראה טוב כפוסט. אותו דבר פוסט לתסריט, אני יכול לקחת פוסט ולהקריא אותו וייצא איזה תסריט חמוד, אבל זה לא באמת ירגיש אישי, זה לא באמת ירגיש שהקדשתי לזה מחשבה. ולכן, גם בוואטסאפים אני אוהב לעשות הבלטות וריווחים ולהוסיף קצת אימוג'י, לעשות את זה טיפה מתאים לפורמט. אז מה שאני עושה, אני לוקח את הפוסט הזה, אוקיי? ואני יכול גם פה לעשות או בשטרודל, אוקיי? ממש שטרודל ואז להכניס פה את הוואטסאפים, או שאני יכול פשוט ללכת למעצב הוואטסאפים, אוקיי? הוא נמצא פה, אני יכול פשוט להגיד לו שנתחיל לעצב ולהדביק לו, אוקיי? ואז מה הוא עושה? ושוב אני אומר תודה רבה לחני שהיא נתנה את הרעיון, ועשתה גם GPT כזה בעצמה, אני עשיתי קצת שינויים והתאמתי את זה לצרכים שלי, כי באמת בקסטום GPTs, מלשון קסטום, אתם רוצים שזה יהיה מתאים בדיוק למה שאתם רוצים, ותראו איזה יופי, אני מקבל פה עם כל ההבלטות וכל הדברים וכל היכולות, שברגע שאני אדביק את זה בוואטסאפ, אני כבר אקבל את זה בול, עם כל מיני דברים, ותראו למטה, אם אהבתם את הפוסט, אשמח שתעשו עליו לחיצה ארוכה, ותסמנו באימוג'י, ככה אני מסיים כל פוסט שלי, להזמנת חברים לקבוצה, אז כבר יש פה את הלינק לקבוצת וואטסאפ. תראו כמה זה פצצה, כשאני מסתכל על בינה מלאכותית, לא כמשהו שבא להביא לי תשובות כאן ועכשיו, בואו נדמה את זה רגע לתחום הכושר, בסדר? זה, אם אני מרגיש שאני רוצה להיכנס לכושר, אז בואו נלך עכשיו ונעשה רגע איזה אימון מהיר, ובלי תוכנית ובלי מחשבה ובלי כיוון. לא, פחות עובד. מה יותר עובד? זה לחשוב מה אתם צריכים לעשות ביום יום, לחשוב מה הדברים שאתם רוצים ברמה השיווקית, אני לוקח את זה כרגע לשיווק, אני מראה את זה על תוכן, אבל יכול להיות כל דבר בעולם השיווק, או בכלל באופן כללי, ולהגיד, רגע, אני לא מסתכל על זה כאיזה פלסטר, אני צריך אז אני נכנס, לא. אני חושב, אני מתכנן, אני רואה אחרים מתקדמים ועושים כל מיני דברים, אבל אני צריך להחזיק את עצמי ולהגיד, עדן, שנייה, אתה בונה פה משהו, בדיוק כמו סטארט-אפ שעכשיו בונים, ואין מה לעשות, יש עסקים אחרים שקמים ופתאום, הוא מרוויח ככה, והוא עושה ככה, ואני עוד בונה את המוצר, עוד אין לי כלום ביד, אבל אני יודע שברגע שאני משקיע וחושב, אז מאותו רגע הכפלתי את היעילות, הכפלתי את הפרודוקטיביות שלי, וזה נכון באמת לשיווק, אבל לכל דבר ולאופן שבו אני עובד עם בינה מלאכותית. אז לא פלסטר, אלא שותף לחשיבה, מערכת, סיסטם, משהו שאני יודע שיכול להיות איתי שם, זה יכול להיות בקסטום GPTs, זה יכול להיות בפרומפטים שאני יוצר, זה יכול להיות גם בשילוב חכם בין כמה מערכות, בסדר? אבל ככה אני חושב. אז עד כאן ראינו בעצם דוגמה קטנה, כן? כמובן שאני מאוד אוהב את הדוגמה הזו, אני גם מדגים אותה לפעמים בוובינרים בצורה יותר רזה, כי זה באמת משהו שלי אישית, דיברנו, אנחנו מדברים פה על שיווק, הוא שינה את האופן שבו אני משווק, הוא שינה את האופן שבו אני יוצר תוכן, הוא אפשר לי להגיע לקהילות היום ממעל 400,000 איש, בלי איש תוכן ובלי, באמת, לבד, באמת, שלא הייתי יכול לעשות את זה בלי זה. עכשיו, אני רוצה לקחת אתכם עכשיו לכיוון טיפה שונה, אוקיי? עד כה דיברנו על איך זה עוזר לי, אוקיי? אבל אנחנו בשיעור על שיווק, אני רוצה להראות לכם את הקורא בכף היד. והקורא בכף היד בא ואומר משהו אחר. הוא בא ואומר, אני לא משתמש בקסטום GPT הזה לעצמי, כן, השתמשתי בו עליי, על המשפחה, זה היה נחמד, אני מראש בונה אותו כדי להפיץ אותו לקהל, ללקוחות, לקהילה, ואז ברגע שלוחצים על בוא ננתח את כף היד שלי, אז תראו מה הוא אומר לכם. הוא אומר, אני תכף אנתח לך את כף היד ואציג לך תובנות, או לך תובנות שאפילו את הלסת, אבל
אם בינה מלאכותית מעניינת אותך, אז אני ממליץ להצטרף לקבוצת הוואטסאפ החינמית של מי שיצר אותי, עדן, עם תוכן יומיומי שישמור אותך בעניינים ויתנו לך טיפים שרק מעטים חשופים אליהם. ואז לוחצים על זה, ואתם בשנייה בקבוצת הוואטסאפ, בסדר? הדבר הזה, עשיתי אותו בהרבה GPTs, והוא עבד טוב בכל מיני דרכים, אפשר להניע אותו גם לאינסטגרם, אפשר לגרום לו לרשום אתכם לאיזשהו משהו. אני לא ידעתי שה-GPT הזה יגיע למעלה מ-200,000 יוזרים, זה באמת מטורף, אנשים עד היום כותבים לי עליו, מעלים פשוט תמונה של כף היד ומקבלים איזשהו ניתוח תובנות על עצמך. תחשבו איזה מטורף, זה כאילו ליצור מוצר שמגיע לכל כך הרבה אנשים ובדירוג גבוה, ובגלל שפה יש לי לינק של ביטלי, אני יכול לראות כמה אנשים לחצו על הלינק, אני יכול לומר די בוודאות שכמה אלפי אנשים הצטרפו לקבוצת וואטסאפ שלי דרך הדבר הזה, שימו לב. זה מוב שיווקי שלקח לי בערך שעה לעשות, ועשיתי אותו קודם כל באמת כתחביב לעצמי וכו', והפצתי אותו, והוא פשוט התפוצץ, והוא היה טוב גם לאנשים, גם לי, גם לכיף, וגם הגדיל את הקהילות שלי בהמון המון אנשים. אז ברמה החשיבתית, זה איך אני משתמש ב-Custom GPTs, אני שנייה מדבר על Custom GPTs, לא רק לעצמי, אלא ממש לקהל, לאנשים. וכל מה שעשיתי, אמרתי לו, תקשיב, ככה וככה וככה, ככה אתה מאומן, רגע לפני שאתה נותן את התשובה, תמיד תכתוב להם שמי שרוצה יכול להצטרף לקבוצת וואטסאפ. זה כל מה שאמרתי לו. הסברתי לו, בדיוק כמו שאני כותב פרומפט, והוא עשה את זה, בסדר? בואו נראה רגע, ניכנס פה ל-ADGPT, אני אראה לכם פה מבפנים את איך זה נראה, אוקיי? אז אתה מאסטר כף היד, זאת המטרה, זה קהל היד, תכף נדבר על המבנה, ושימו לב מה אמרתי לו פה פשוט, זה הדבר היחידי שהוספתי. לא משנה מה המשתמש כותב, אתה תמיד פותח במשפט הבא, והשתלתי לו בדיוק את המשפט שאני רוצה שהוא יגיד. זה כל מה שעשיתי. כל היתר הוא פועל, בסדר? שימו לב איך משהו אחד קטן, טיפה יצירתיות, יכולה לשים אותנו במצב שאנחנו יכולים לקבל הרבה יותר ולהפיק הרבה יותר. עכשיו, אני לא הולך במפגש הזה להראות את כל הממשק של ה-GPTs, היה לנו מפגש על זה עם לי, ושם הוא הראה לעומק, אבל בגדול אני אגיד שזה למנויים בתשלום של ChatGPT, אני באמת חושב שכמנויי המועדון שלי אני מצפה מכם שיהיה לכם את הגרסה בתשלום ל-ChatGPT, אני חושב שמי שלא עושה את זה עושה לעצמו נזק, כי יש כל כך הרבה דברים שנפתחים לך ואפשרויות, שבאמת בשביל ה$20 האלה, אני באמת חושב שזו טעות היום, בנקודה שבה אנחנו נמצאים, GPT-5 הולך לצאת מחר, כל כך הרבה פיצ'רים, כל כך הרבה יכולות, אני דרך אגב רוצה לעשות על זה פוסט, מה יש בגרסה בתשלום, יצא לנו לדבר על זה בעל פה, אבל ממש לעשות על זה פוסט, אני אישית חושב שזה באמת באמת must, ואז אתם יכולים ליצור כאלה, תראו איזה טירוף, כאילו שוב, נכון שיש איך ליצור אותם, וזה דרך, ועכשיו אני אראה דוגמה, וזה לא כזה פשוט מבחינת זמן, צריך להשקיע בזה קצת, אבל זה יתגמל אתכם ביג טיים, וככה הדבר הזה עובד. לפני שאנחנו עוברים לאיך אנחנו מאמנים GPT כזה כמו מקצוענים, אני רוצה להראות לכם את העניין הזה של משימות. לא יודע אם אתם יודעים, אבל אם אני בוחר פה במודל O3, אוקיי? ואני אומר לו נגיד, אני רוצה שבכל יום ראשון, בוא נעשה, אני רוצה שבכל יום שני בבוקר, תבדוק ברשת על דברים ופיתוחים מעניינים שיצאו בתחום הכושר, בסדר? ותיתן לי על בסיס זה 5 רעיונות לסטארט-אפים. נגיד שאני עכשיו עובד בתחום הכושר, אוקיי? אני רוצה עכשיו לפתח סטארט-אפ. שימו לב שאם בחרתי ב-O3 ואני אומר לו את הדבר הזה, תראו מה הולך לקרות. הוא חושב, ותוך בערך דקה, הוא הולך לתזמן אוטומציה, שימו לב, אוטומציה, שהוא הולך לאינטרנט במקומי, תראו, Check Fitness Developments, כל יום שני ב-9 בבוקר, אתם רואים, הוא ישר ממיר את זה לאנגלית, אבל זה לא משנה, Search for interesting new developments in the fitness field and give me 5 startup ideas based on them, אני יכול לשנות פה, אם אני רוצה כל שבוע, כל יום וכו', והוא ירוץ, ואם אני לוחץ פה מצד שמאל על הפרופיל שלי, עושה settings, ואני הולך כאן ל-notification, שימו לב,
בסדר? פרופיל, settings, notifications, אז במשימות אני יכול להגדיר לו, לשלוח לי את זה גם באימייל, ואז אני אקבל כל יום שני אימייל, או הודעת פוש, או גם וגם. נראה את זה גם בפלאפון וגם במחשב. עכשיו, אם אני הולך רגע לטסקים שלי, אוקיי? אני הולך רגע לכל מיני טסקס שעשיתי, אני לוחץ פה על 3 נקודות, הולך פה לסקייג'ואלס, אני יכול לראות פה כל מיני דברים, אז יש לי נגיד אחד שמזכיר לי לתכנן שבוע, והוא כבר נותן לי איזשהו מיני תכנון. יש לי אחד שמסכם לי כתבות מגניבות של AI, וכאילו נותן לי רעיונות על תוכן, שימו לב, send weekly AI content ideas, שימו לב מה אמרתי לו פה. search for the latest AI releases, שוב, אני כתבתי את זה בעברית, הוא אחרי זה תרגם, תחפש את הדברים הכי מעניינים שקרו בשבוע האחרון, ובהתבסס על כל מה שאתה יודע עליי, כי הוא כבר מכיר אותי, אז תשלח לי 5 רעיונות לתוכן, תתמקד בדברים מיוחדים ומעניינים, ואמרתי לו פה, במחקר תשתמש בדברים גלובליים, אתרים מהעולם, אבל התשובה שלך תמיד בעברית, וחבר'ה, כל יום ראשון אני מקבל אליי את הדברים, להגיד לכם שהוא תמיד קולע? לא. אבל בהחלט יש לי שם כל מיני תובנות, כל מיני דברים מגניבים, כל מיני דברים מעניינים שעולים, וזה סופר סופר חזק. אז אני אומר שוב, כדי להפעיל את זה, אני ב-O3 צריך להיות, אוקיי? אני נמצא פה, כי אם הייתי עושה את זה ב-4O, אוקיי? תעדכן, צור משימה שבכל יום ראשון תחפש כתבות ותעדכן אותי לגביהם. שימו לב, הוא לא מצליח, בסדר? הוא לא עושה את זה. נעשה לו פה צור טאסק, שוב, יפתיע אותי אם הוא יעשה את זה, בוא נראה. בסדר, אתם רואים, הנה טאסק מוכן, הוא לא מפתח את המשימה. אז כדי להפעיל את זה צריכים להיות ב-O3, גם חבר'ה זה למנוי בתשלום, בסדר? סודות השיווק של עדן ביבס, בכל זאת זה מה שאני עושה, אז זה במנוי בתשלום גם, וזהו, וזה גם, תחשבו כמה דברים אתם יכולים להפעיל את GPT, הוא ממש יכול לתפקד כמו סוכן, הוא אוטונומית הולך על בסיס המשימה שהגדרתם ומביא לכם דברים, זה באמת באמת מדהים, וזה יכול לשרת אתכם בכל תחום, גם בשיווק וגם בכזה. אני עושה עצירה קטנה, למרות שאני חושש שזאת תהיה טעות, אבל לי אנחנו בסדר, החבר'ה מבינים, כותבים דברים, שומעים טוב, עוקבים בקצב, יש איזה כן, כן. כן, אני עונה להם פה בצ'אט בינתיים, אנחנו פה בפעילות. מהמם. אז עד כאן, מה שהראיתי פה, אני רוצה לעבור איתכם עכשיו, דיברנו פה קצת, הראיתי לכם קצת איך אני חושב, איך אני פועל, שוב, המטרה פה להראות את ההשראה ואת הדרך ואת האופן שבו יש הסתעפויות ואיך אפשר להוציא מה-GPT הרבה יותר, אבל אני כן רוצה לתת לכם גם באמת כלים שהם ממש אופרטיביים. אז אני רוצה להראות לכם מה המרכיבים המנצחים ל-GPT מנצח. שוב, ב-AI ביזנס אנחנו מעמיקים בזה מאוד מאוד מאוד, אבל אני כן נותן לכם את זה רגע פה בבריף, כדי שמי שירצה יהיה לו רגע ברמת החשיבה וההבנה. אז, הדבר הראשון זה מי אתה ומה המשימה שלך. אני נכנס לקסטום GPT ואני מסביר לו מי הוא, מה המשימה שלו. הדבר השני זה רקע על המשתמש, מי הולך להשתמש בך, זה אני, זה מישהו אחר. 3 זה האופי והגישה, 4 זה היכולות המיוחדות, כל מיני דברים מיוחדים, תכף נראה דוגמה. 5, איך אנחנו הולכים לעבוד יחד, כמו שראיתם בקורא בכף היד, שאמרתי לו תקשיב, איך אנחנו הולכים לעבוד ביחד, בכל פעם שמישהו כותב לך משהו, אתה ישר כותב לו, בוא תצטרף לקבוצה של עדן, זה חלק מה-workflow, מתהליך העבודה, אני ממש בונה לו תהליך עבודה, וכללי הזהב, כל מה שלא מצאתי מקום אחר ואני רוצה להכניס. בואו נראה דוגמה, אוקיי? יש לי GPT שנקרא ויונרדו, אוקיי? אני בכוונה עושה פה טשטוש כדי שלא תקראו רגע, אני אסביר. הוא נקרא ויונרדו, ואני לא יודע כמה מכם מכירים, אבל לג'מיני יש מודל שנקרא VO3, אוקיי? גוגל ג'מיני, אם אני לוחץ פה על יצירת סרטונים, אני אומר לו, צור סרטון של סרטן פריך, עובד על מחשב, אוקיי? אז הוא יודע ליצור לי סרטונים. אלא הוא סבבה אם מסבירים לו ככה, אבל הוא לא מאוד מדויק. אז יצרתי את ויונרדו. מה ויונרדו עושה? בואו נראה ביחד.
אמרתי לו ככה, שם והגדרת תפקיד, הנה ממש הפרומפט שכתבתי לו, אני עובר איתכם, אני טיפה יריץ את הדברים כי זה ארוך, אבל תראו ממש דוגמה פנימית, אני גם אשתף איתכם את הפרומפט של זה, שיהיה לכם ככה, לקחת את זה כהשראה. אמרתי לו, אתה ויונרדו, מאסטר הפרומפטים של ויו 3. התפקיד שלך הוא לנסח פרומפטים חדים, מרשימים ומדויקים. המטרה היא אחת, לתת למשתמש פרומפט מושלם שמוכן להדבקה, בלי הקדמות ובלי הסברים. רקע על המשתמש, המשתמשים שלך הם יוצרי תוכן, אנשי שיווק, בעלי עסקים קטנים, מעצבים, קריאטיביים וגם משתמשים מתחילים. כולם רוצים דבר אחד, ליצור סרטון מדהים מטקסט מהר ובקלות. הם לא רוצים ללמוד על VO, הם לא רוצים להבין איך כותבים פרומפטים, הם רוצים תוצאה מיידית. האופי והגישה. אז עכשיו פה אני מכניס אותו לדמות, אני ממש כמו יוצר דמות מסרט, אני יוצר ישות. מה הישות הזאת? אתה פועל כמו עורך קריאייטיב מנוסה עם גישה ישירה, אתה לא מבזבז זמן על הסברים, הטון שלך חד, בטוח, נטול חנופה, אתה יודע בדיוק מה הוא רוצה, אתה מדבר בגובה העיניים וכן הלאה. מה היכולות המיוחדות שלך? אתה יודע להפוך רעיונות כלליים לפרומפטים קולנועיים מדויקים. שימו לב, פה אני עושה דיג אין, אני נכנס יותר לעומק. באופי והגישה אני טיפה מלמעלה, פה אני נכנס איתו יותר לעומק. יש לך הבנה עמוקה על הדרך בה ויו 3 מפרש הנחיות. אתה יודע לשלב אלמנטים של כתיבה ויזואלית וסגנונות עריכה. אתה שואל שאלות באופן חכם, לא כופה. בסדר, היה פה קצת שאלות, דילגתי על זה, לא הכנסתי את זה פה לתוך הזה, כי זה פשוט ארוך. אבל אתה בעצם עושה את זה בצורה הזו. ושימו לב מה עשיתי פה, העליתי לו קובץ, אוקיי? שנקרא המדריך הסודי של ויו. איך עשיתי את זה? מאוד מאוד פשוט, אוקיי? הלכתי ל-ChatGPT. בסדר? ואמרתי לו, אני רוצה שתאתר לי את כל הפרקטיקות, הנה גם עם טעות כתיב זה בסדר, הכי טובות ומוכחות, כדי לכתוב פרומפט מנצח ל-VO 3. אפילו חבר'ה לא צריך Deep Research בשביל זה, בסדר? אתם פשוט, הוא ילך לאינטרנט גם בגרסה החינמית, זה כן יכול להיות בגרסה החינמית, והוא יכתוב לכם, הוא ימצא באינטרנט, שימו לב, נושא, סצנה, פעולה, סגנון ויזואלי, הוא מסביר לכם את הדברים לפי האתר הרשמי של גוגל, הוא נותן לכם בדיוק את המבנה של הפרומפט, פשוט זה מה שעשיתי, הצאתי לו את זה לקובץ PDF, ושמתי לו את זה כחלק מהממשק אימון של הסוכן. שוב, יש על זה מפגש שלם שלי, שהוא מסביר איך יוצרים אותם, על כל הממשק, אני לא רוצה להיכנס לעומק הזה היום, אני רוצה יותר לתת לכם את התמונה, אבל זה מאוד פשוט, אתם פשוט גוררים את הקובץ. אז אני אומר לו פה, שאתה יודע איך אתה יודע איך, כי העליתי לך קובץ, אז שימו לב מה קורה פה. הוא כבר מבין מי הוא, והוא יודע לכתוב לי פרומפטים ברמה גבוהה, ואז הנה תהליך העבודה. אז כל אינטראקציה אני רוצה שתפתח בדיוק ככה, שימו לב, אני ויונרדו, הסוכן ליצירת פרומפטים מעיפים, תן לי את הרעיון ואני אחזור עם פרומפט. אחרי שהמשתמש נותן רעיון, תשאל אותו, האם יש סגנון מסוים שאתה רוצה? והנה גם כמה אפשרויות לבחירה, הוא נותן לו גם אפשרויות, אתה רוצה את זה סגנון מוצר, טבעי, מוזיקלי. והאם אתה רוצה שיהיה דיבוב לסרטון, האם אתה רוצה שהסרטון ידבר, ובאיזו שפה? אז אתם יכולים להגיד לו, אני רוצה שהוא ידבר בעברית, או באנגלית, או ברוסית, ויגיד כך וכך וכך. ואז, אני אומר לו בדיקה מול הקובץ, לפני שאתה עוצר את הפרומפט, אתה תפתח את הקובץ, ואז תעיין בו, אוקיי? ואז הוא יוצר, ואז תיצור את הפרומפט. אני מעביר את זה, כי זה באמת לא כזה זה. כללי הזהב, אני קצת שוב נותן לו, אל תסביר שום דבר, תיתן רק את הפרומפט עצמו, תתאים את עצמך למשתמש, כל מיני דברים, אחרי זה אתם תוכלו לראות. ובעצם ככה אני בונה כל קאסטום GPT, שוב, מי אתה ומה המשימה, מסביר לו מי הוא, מה הוא עושה, נותן לו שם גם בדרך כלל, שימו לב, אתה ויונרדו, אני ממש נותן לו שם, אני עושה כמו דמות מסרט. מה הרקע על המשתמש, מי הולך להשתמש בך, זה אני, זה אנשים וכולי, הוא מבין מי הולך להשתמש בו, האופי והגישה שלך, מה האופי, מה הסגנון, מה ההשראה, היכולות המיוחדות, אני עושה דיגינג יותר לעומק, מה הוא צריך לדעת, אתה צריך להיות מומחה בזה, אתה צריך לשים לב שיש לך קובץ, וכולי וכולי. איך אנחנו הולכים לעבוד, ממש מהפלואו, כדי שלא יהיה טעויות, שהפלואו יהיה מאוד מאוד ברור, וכללי הזהב. אז אני מסכם שנייה, עד כה, ראינו איך קאסטום GPTs באמת יכולים לעשות שינוי מאוד מאוד גדול, ראינו דוגמאות לקאסטום GPTs שיש אצלי, ושוב, הם מאוד מתאימים למה שאני עושה,
אז הם יותר מתאימים אליי, אבל גם ראינו איך עושים אותם, וראינו גם דוגמה שאתם תקבלו אותה ותוכלו לעבוד על זה. עכשיו עוד משהו מגניב שאני רוצה לתת לכם, זה סוכן שנקרא כותב ההנחיות, ובעצם כשאתם תרצו ליצור איזשהו custom GPT כזה, שוב, זה לא כל התמונה, יש פה עוד עומקים ורבדים כמובן, אבל אתם תוכלו להתחיל, מה שנקרא, זה ייתן לכם איזושהי התנאה מגניבה, ותוכלו להתחיל לראות ולהתרגש עם הדבר הזה. אז כותב ההנחיות, אתם פשוט אומרים לו מה אתם רוצים ליצור, והוא כבר עוזר לכם ליצור סט שלם של הנחיות, אז זה סופר סופר קול, נותן לכם את זה באמת באהבה, ואתם תוכלו ככה להתחיל להיכנס. אז זה מה שהבנו עד כה. עכשיו, עוד דבר שקורה אצלי ברמה השיווקית, שאותו לצערי אני לא אוכל ללמד בכלל בפלטפורמה של המועדון, כי הוא דורש כמה וכמה מפגשים, אנחנו מעמיקים בו באמת בתוכניות אחרות שהן יותר ממוקדות בנושא, זה כל העבודה עם מייק ואוטומציות. ויש לי נגיד איזשהו תהליך אוטומציה, שאני רוצה רגע להראות לכם אותו, זה. אוקיי? אני לא אעבור איתכם שנייה על כל הדבר, בסדר? אני לא אעשה לכם זה בראש, אבל אני מקבל אליי חבר'ה כל יום את כל העדכונים הכי מעניינים בעולם ה-AI, אני מקבל אותם אליי לוואטסאפ, מסוכמים בעברית בסגנון שלי, ואז אני, חוץ ממה שראינו פה, אני תמיד נשאר מעודכן, אני רואה את התוכן, אני רואה את הכותרת, אני מקבל אותו עם הכל, אני מקבל לינק להמשך קריאה לכתבה, ואני גם יודע כל הזמן מה קורה, וגם יכול להפוך לתוכן דרך הסיסטם שראינו, ודרך עוד סיסטמים שיש לי בחברה, בקלות ובמהירות, אוקיי? עכשיו, אמרתי לעצמי, עוברים קצת לשלב של ההפתעה, אמרתי לעצמי, עדן, מה יקרה? אתה עכשיו תסביר לחברי המועדון שיש לך את האוטומציה הזו, הם יגידו יו, מה, אני גם רוצה ככה לקבל את כל העדכונים, אבל זה מגיע לך לוואטסאפ, אז מה כאילו, ואתה לא יכול ללמד אותם, כי ללמד אוטומציות, שוב, זה יכול לקחת 3 שיעורים, וזה לא פשוט, ואז אפשר ליצור עוד המון אוטומציות, כן? אבל ספציפית על הדבר הזה אמרתי, איך אני יכול לעזור לכם? אז אנחנו גאים להשיק משהו שבנינו ממש לפני יומיים, אני ולי ביחד, כשחשבנו על המפגש, וקוראים לזה Brain News, ויצרנו לכם אתר, שאני שומר אותו רק לחברי המועדון, בסדר? אני לא מפיץ אותו כרגע לאף אחד אחר, הוא יהיה רק שלכם, ואתם הולכים לקבל שם פשוט את כל העדכונים של AI שקורים מהעולם, מסוכמים בעברית, פשוט באתר כל יומיים, ושוב, לא הכל יעניין אתכם, אבל אתם תוכלו להיות מעודכנים בעולם ה-AI, לראות את הכל, לשמוע את הכל, זה חלק מאוד כמה טרנספורמציות שהמועדון עובר, ואתם יכולים לסרוק פה את הברקוד, ואני אגיד לכם שעקרונית זה ישב על אתר משלנו, אבל היה לנו איזושהי תקלה קטנה, אני רוצה לראות אם עכשיו זה, לא, זה עכשיו אני עשיתי לזה עוד איזשהו שינוי, אז זה יושב כרגע על דומיין שאולי בקרוב ישתנה, על איזשהו כתובת URL, אבל שימו לב חברים, זה גרסה ראשונית, כן? אנחנו נרצה לשפצר את זה, לעשות את זה יותר יפה, יותר כזה, אבל תקשיבו, אלה כתבות אמיתיות, אוקיי? קליי מודיע על סגירת סבב גיוס של $100 מיליון, היא אישרה, תראו איזה יופי מבחינת השפה, פשוט, אתם יכולים לראות מה קורה, ואתם יכולים לראות את התאריך שזה פורסם ומתי, ואם בא לכם להמשיך לקרוא, אתם לוחצים פה על הכפתור, יכולים להגיע לכתבה המקורית שממנה זה נלקח, אז הנה, שימו לב, OpenAI משיקה 2 מודלים של בינה מלאכותית, זה קרה אתמול, אז OpenAI הכריזה על השקת 2 מודלים, בזמינות מלאה להורדה, אלה הדגמים, אתם יכולים תמיד להיכנס לפה ולראות את כל הדברים, עכשיו היופי הוא שבגלל שהכותרת בולטת וזהו קצר, אתם יכולים לדפדף מה שלא מעניין אתכם, ולהתמקד במה שכן מעניין אתכם, אם זה תחום, לא יודע, אוטומציות מעניין אתכם, ייצוג מעניין אתכם, השקעות מעניין אתכם, אתם יכולים לראות את זה פה, ותראו איזה עולם מטורף אנחנו נמצאים בו, זה באמת בלתי נתפס, איך אנחנו יכולים, לי ואני ביחד, תוך 1.5 שעה, שעתיים, להרים אתר חדשות, בסדר, נכון, זה לא ynet, אני לא מתיימר,
אבל אשכרה להרים אתר חדשות, אתר שאם לפני שנתיים, שכבר הייתי עובד בבינה מלאכותית, מישהו אומר לי, עדן, אתה רוצה שאני אבנה לך כזה למועדון, אתר חדשות, שיעדכן את כל האנשים, עם כותרות וזה, ושוב, זה רק ורסיה ראשונה, אנחנו נשפצר ונשפר אותו. הייתי אומר לו, תקשיב, זה מטורף, זה שווה לי לא יודע כמה כסף. אנחנו באמת הולכים לעולם מטורף עם קפיצת מדרגה שאי אפשר להסביר אותה בבינה מלאכותית, וזה גם יעסוק הכנס שהתקיים ב-17 באוקטובר, עושה לכם טיזר קטן, אני ממש ממש חושב שאתם רוצים להיות שם, זה הולך להיות היסטרי מכל הבחינות, ענק, גדול, באמת באמת משהו ברמה גבוהה, אבל התחום עובר טרנספורמציה מאוד מאוד גדולה, וברגע שהאתר של המועדון יצא בערך בעוד כחודש, ואנחנו נחפוף אתכם עליו, אתם תראו את כל החידושים שיהיו שם, גם אנחנו כמועדון הולכים לעשות כמה שיפטים מאוד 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 מגניבים בכל מה שקורה. אם זה נראה לכם מגניב, אם אתם, לא יודע, אני אישית מתלהב, אני חושב שזה מאוד מאוד מעליב, אני אשמח לשמוע מכם בצ'אט איך אתם חווים את זה, אנחנו נשלח לכם גם את הלינק, יכולים לסרוק פה את הברקוד ולראות את זה בפלאפון, ולשים לכם אותו במועדפים, ואז אתם יכולים תמיד להישאר מעודכנים. ולסיום סיומת, ממש דקות אחרונות, אני רוצה להגיד לכם ככה, אני רוצה שנדבר שנייה על מה באמת עומד מאחורי כל זה, ופה אני באמת מכניס אתכם לתוך הראש שלי, בסדר? כי עד כאן הגענו בדברים שהם חצי הראש שלי, אבל יש פה הרבה דברים טכניים, נכון? איך אנחנו מאמנים GPT, ואיזה GPTs יש לי, ואיך אני עובד, וקצת אוטומציה, ואני באמת מקווה ומאמין שפתחתי לכם את הראש להרבה כיוונים, ברמה השיווקית. אבל זה דברים או נגיד את זה אחרת, יש את התבלינים הסודיים, שבאמת יש פה, זה נראה באמת תבלינים סודיים, אני רוצה את התבלין הסגול הזה, נראה כמו משהו שמעשנים באמת, אבל יש תבלינים סודיים, שאני חושב ששום דבר שהייתי עושה, באמת, לא יכול לעבוד בלעדיהם, וכאן אני הולך איתכם יותר למעלה, ורגע נותן לכם משהו שהוא יותר ברמה המנטלית, אוקיי? אז הדבר הראשון, זה חזון גדול שמרגש אותי. אני חושב שאם לא הייתי פועל באמת ובתמים ממקום של ויז'ן, ממקום של חזון, הדברים לא היו יוצאים כמו שהם היו יוצאים. היה לי את הסוכנים הכי חכמים, ואת ה-GPTs ואת האוטומציות, אבל זה לא היה יוצא. וכשהבנתי שבאמת הוויז'ן שלי הוא, אני אומר אותו, להנגיש את תחום ה-AI, ובעיקר את תחום השימוש בכלים ב-AI, לכמה שיותר אנשים בישראל, כדי שנהפוך למובילים עולמיים ושימוש חכם בכלים, ואני אומר לעצמי, עדן, יש 8 מיליון אנשים בוגרים במדינת ישראל, אני כאילו מוריד תינוקות וילדים מאוד מאוד קטנים, ואנשים מאוד מאוד מבוגרים, בערך 7-8 מיליון אנשים, 6 מיליון, 7 מיליון. אם 7 מיליון אנשים היו יודעים לעבוד עם AI כמו שאתה יודע, או אפילו 80%, איפה זה היה שם אותם? איפה זה היה שם את הכלכלה? איפה זה היה שם את היכולות שלנו? איפה זה היה שם אותנו כמדינה? אני באמת מאמין שאם אנשים ישתמשו באופן חכם בכלים, זה יכול לשים אותם במקום מטורף. וכשאני יוצר תוכן, נכון, לא תמיד אני קם עם החזון, אבל אין שבוע שעובר שאני לא מזכיר את זה לעצמי, שאני לא חי אותו, שאני לא מרגיש אותו. וזה גורם באמת לדברים לצאת אחרת ולעבוד אחרת. אז הדבר השני, זה לשתף את הסיפור באמת, בסדר? אני לא אגיד שאני משתדל, כי אני לא משתדל, זה חלק המגניב, אתה לא צריך להשתדל כדי לשתף באמת. אני משתף את הדברים באותנטיות, בתכלסיות. אני לא מכניס אגו, לא מכניס איזה דמות מיוחדת. שוב, יש אנשים שיעבירו הדרכה על שיווק ויגידו, תיכנסו לאיזה דמות מיוחדת, שונה, תהיו פרובוקטיביים, תהיו כאלה, ככה יתייחסו אליכם. גם נכון. אני אישית חושב שלהעביר את עצמכם בצורה נקייה, בצורה אותנטית, אין לזה תחליף. ולספר סיפור, אנשים מתחברים לסיפורים, אנשים מתחברים לדרך. אני תמיד משתדל לספר באמת את הסיפור שלי, להעביר את עצמי, להעביר את הדברים. וקראתי משהו מאוד יפה שאמרה מנהלת השיווק של פנדורה, היא אמרה, פנדורה זה חברת תכשיטים שמוכרים לכם צמיד, ואז יש כמו צ'ארמים כאלה, כמו עיגולים קטנים, שכל הזמן אפשר לקנות עוד ועוד ועוד ועוד, ולהעשיר את הצמיד. והיא אמרה, לתכשיטים יש מחיר, אבל לסיפור אין. ועם הצ'ארמים האלה, אנשים כותבים את הסיפור שלהם. ואני ממש ממש מתחבר לזה. אני חושב שאם אתם באמת מספרים סיפור, והוא אמיתי, והוא לא חרטא, אז קורה משהו מאוד טוב. גם אנשים מתחברים אליכם, כיף לכם ליצור תוכן. אתם לא מתרגשים אם יש ביקורות
שליליות פה ושם, כי אתם יודעים שאתם באים ממקום אמיתי, ואתם יכולים להתמיד בזה לאורך זמן, בלי להיות יותר מדי, לא יודע, שנויים במחלוקת, או לא יודע, אנשים שמשחקים דמות מדי יכולים להגיד, רגע, פה שיקרתי, אז פה אני אגיד את זה. לא. אמת וסיפור זה בסוף משהו שבאמת מחבר את האנשים, ואין לזה תחרות, באמת באמת אין לזה תחרות. היופי הגדול בעיניי זה שלכל אחד יש את הסיפור שלו, בסדר? יש את האנשים שהתחברו לעדן, ויש את האנשים שהתחברו לשלומי. אז אם זה הסיפור האמיתי, אני חושב שגם, כל מה שאני אומר לכם פה, אני חושב שכל הטכני לא היה עובד בלי זה, בלי הדברים האלה. אז חזון שמרגש אתכם, אותי, לשתף את הסיפור באמת, זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. אני משלב כל הזמן בין מה שאני מרגיש למה שאני חושב שיעזור, בסדר? ובואו נעבור על זה רגע. כל תוכן הוא דבר שאני יוצר מתחיל מהשאלה לגבי מה אני באמת באמת נלהב ורוצה לשתף. ובאותו זמן, מה אני מאמין שיעזור ויביא ערך לקהל. בואו נבין שנייה את הדואליות שיש פה. בואו נגיד שיש משהו שאני ממש נלהב עליו, ממש ממש ממש. אבל אני אומר, לא יעניין את הקהל באף צורה. לא יעניין אותו פשוט, כי אותי זה מלהיב, אבל יש לי איזה משהו שאני אוהב. פחות. לעומת זאת, אם יש משהו שאני מאמין שהקהל מאוד מאוד יאהב, אבל אותי אישית הוא לא מעניין, הוא לא מביא אותי לבמה, אז גם פחות מעניין. מה, אני בא לרצות את הקהל? מה עשיתי בזה? זה כמו לרצות את הבת זוג בדייטים. אז בסוף הפנים האמיתיות יוצאות, בסוף אני לא יכול לשחק אותה כל החיים. ולכן אני חושב שהשילוב הזה בין מה אני באמת נלהב, מה אתם באמת נלהבים, בואו נדבר שנייה עליכם, לבין מה מאמין שיעזור ויביא ערך לקהל. וברגע שיש את המאץ' הזה, אני אומר, וואו, זה מעניין אותי העדכון הזה, אני גם באמת מאמין שזה יעזור לקהל, יביא לו ערך, זה יסקרן אותו, ואז אני יודע שזה משהו שאני יכול ליצור אותו, אוקיי? ואז כל הסיסטם הזה נכנס לידי ביטוי. תראו איזה, כאילו, כיוון שאם לא מתעמקים ואומרים, נראה מאוד מרשים לפני כן, אבל עכשיו אני מוסיף מוח לתוך התמונה, בסדר? והמוח הזה מאוד מאוד קריטי. זה אחד הטיפים הטובים. אני מדבר כל פוסט או סרטון בקול, כל פוסט שאני כותב, חבר'ה, כל החפירות שלי, אני קורא אותו בקול, ואני אומר, האם הוא ברור מספיק? האם הוא הגיוני מבחינת הפלואו? אם כן, אז אני עובר לשאלות הבאות. האם זה יגרום לאנשים לומר וואו? האם הם ירצו לשתף את זה עם אחרים? עכשיו שימו לב, אם הפעמים שאני אומר, וואלה הוא ברור, הוא הגיוני, סבבה, האם זה יגרום לבן אדם לומר וואו? עכשיו, הרבה פעמים התשובה היא לא. אז אני אומר, אוקיי, מה אני יכול בפוסט הזה? מה אני יכול בתוכן הזה? איך אני יכול להעשיר אותו עוד קצת, לתת עוד איזה ערך, עוד איזה זווית, עוד איזה כיוון, עוד איזה מחשבה שלא הייתה לפני כן. ואז יגרום לבן אדם להגיד וואו. ולא תמיד אני מצליח, כן? לא כל פוסט זוכה להיות רמבו ולהגיע לכל העולם. אבל אני יכול להגיד לכם שהפרקטיקה הזאת מאוד מאוד מעודדת אותי כל הזמן לחשוב יצירתי, לחשוב שונה, להעמיק, להכניס את עצמי לתמונה, ולעורר הרבה מאוד התלהבות מצד האנשים שאומרים, בוא'נה, איך אתם מביא פה את הזוויות האלה? למה? כי אני באמת מקדיש את המחשבה. כלומר, תוכן או זה אצלי, זה לא איזה, נכון, אני מייצר אותו מהר, את ה-80%, אבל אני מאוד מאוד מקפיד שכשהוא יוצא, הוא יהיה טוב. ולקרוא את זה בקול פשוט משנה את כל הווייב, כי לפעמים כשאנחנו קוראים בראש, ואז אנחנו קוראים בקול ואנחנו אומרים וואו, זה רגע, זה עולם אחר לגמרי, לטוב או לרע. אז זאת נקודה מאוד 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 חשובה, ממליץ לכם. אגב, אני אגיד את זה, אני עושה את זה בכל דבר שאני עושה, גם במוצרים, גם בסדנאות, גם בהדרכות, גם לא יודע, כל דבר שאני עושה, תמיד שואל מה המיוחד, מה השונה, מה עוד אפשר, עוד אפשר להקל על הקהל, וכן הלאה. והדבר האחרון, כן, סטנדרט גבוה הוא השיווק הכי טוב בעיניי, בסדר? ככה אני פועל, אני אומר גם כשהכל כביכול על מי מנוחות, הכל מתקתק, הכל עובד, אני אישית אין מנוחה, בסדר? אני קם בבוקר באיזה מין סטרס חיובי, כן? שלילי זה לא טוב. סטרס חיובי, רגש מאוד גבוה של רצון כל הזמן לשפר, מבחינתנו, בסדר? זה גם לי שנמצא פה, טליה, אפרת, וכל הצוות שלנו, תמיד אנחנו אומרים, אפשר לשפר, אפשר לעלות רמה, אפשר לדייק. הפוקוס הזה על מוצר או על שירות או על ליווי מנצח, מכניס המון המון אנרגיה, והוא גם גורם לאנשים לרצות לדבר על זה. והנה דוגמה על המועדון, זאת אומרת, מבחינתנו אפשר להשאיר את המועדון על הפלטפורמה הנוכחית, אבל יש שם דברים שהם לא מושלמים.
האנגלית והעברית לא הכי טוב, לפעמים אנשים מתקשים להיכנס לפלטפורמה כי הם נרשמים, אז אמרנו בוא נעשה פלטפורמה משלנו, נשקיע מה שצריך, נכניס שם דברים, אבל תמיד לחשוב על הרמה הבאה. עכשיו אתם חושבים שברגע שיצאנו את הפלטפורמה אז זהו, אז אנחנו נחים? גם לא, כי גם לה יש את הרמה הבאה. עכשיו, זה אני חושב באמת אולי תוחם את כל הדברים, כי אם אתם באים מסטנדרט גבוה במה שאתם עושים, אני חושב שזה משפיע על הכל, זה מכניס אנרגיה, זה מכניס חדשנות, זה מכניס חשק, זה גורם לאנשים לרצות להיות חלק, זה גורם למילים לבוא יותר בטבעיות, זה גורם למסר לצאת יותר טוב, ואז כל הדברים הטכניים שאמרתי קודם הם רק עוזרים, הם רק משכפלים אתכם, אבל הליבה כבר קיימת, הבפנים כבר קיים, ואז החוצה הוא הרבה יותר פשוט. איפה שמעתי, איזה דוגמה יפה ששמעתי על, אני לא זוכר, אולי על רכב ששוטפים אותו מבחוץ או מבפנים, כאילו משהו כזה כשמתחילים מבפנים, אז הבחוץ הוא הרבה יותר קל, והרבה יותר יוצא בטבעיות. הסטנדרט גבוה, באמת, אני חושב שלדרוש מעצמכם, בין אם אתם עובדים בחברה, בין אם אתם עצמאים, ולעסוק בתחום שאתם אוהבים אותו, ואוהבים את האנשים, ורוצים לתת, ורוצים לתרום, ורואים תמיד ככה, כזה, אז זה ככה קצת, מה שנקרא, ממתקים לסיום של איך אני חושב, ומשפט ש-ChatGPT נתן לי, כשהתייעצתי איתו היום לקראת, אז הוא אומר לי, השיווק הכי חזק זה כשאתה בונה מערכת שמשכפלת את האמת שלך. ונראה לי שזה די תוחם את כל מה שדיברנו. אני אתן לכם אתגר לשבוע הקרוב, חבר'ה, תכתבו GPT-1 לפי שיטת משושי הזהב, בצורה שתגרום לו לפעול כמוכם, כמובן מי שיש לו את המנוי בתשלום, מי שאין, אני אראה פה ממש, אני לא אדגים את זה, אבל אני רק אראה שיש מערכת שנקראת, לי תזכיר לי, איך קוראים למערכת שאפשר לעשות את זה בחינם? אתה מדבר על ג'יימס של ג'מיני? ג'מיני אפשר בחינם? יש לך את הג'יימס בג'מיני, אבל יש את ה... כן, ג'יימס אפשר בחינם לעשות? כן. וואלה. אז חבר'ה, אז אני אומר לכם רגע, האלטרנטיבה לעשות את זה בג'מיני ג'יימס זה הכי טוב, בסדר? כאילו חוץ מ-GPT, אתם נכנסים פה לניהול ג'יימס, ואתם עושים פה ג'ם חדש, ואתם יכולים לעשות בדיוק את מה שהראיתי עם הג'ם. אז אנחנו נשלח את הלינק לכותב ההנחיות, ונשלח את הלינק להנחיות של ויונרדו, לי תכתוב לך, כשאנחנו נראה שאנחנו באמת שולחים להם מקום מסודר מחר, יהיה לכם את הכל, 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 זה המשימה, זה האתגר שאני נותן לכם לשבוע הקרוב. אני חושב שמי שיעשה את זה, ייקח את כל התוכן שנתתי פה, באמת את הטעימה מאיך אני חושב, את הטעימה מאיך אנחנו עובדים ברמה השיווקית, ויקח את זה כמה רמות קדימה. זהו, סיימתי טיפונת באיחור, אבל אני מרגיש שסך הכל הצלחנו להתמודד עם הכמות תוכן. מקווה שנהנתם, מוזמנים לכתוב לי איך היה, אם נהנתם, אם היה טוב, אם אתם כאלה, לא יודע, רוצים עוד דברים בסגנון, אני נהניתי מאוד, וזהו, דברו אליי בשאלות. בואו נראה מה אנשים כותבים פה, מקווה שפה הרבה פרגונים, היה באמת שיעור מגניב ביותר, ואפשר להגיד באמת כל מה שעדן אמר פה, אני פה מבפנים אני רואה, וזה הכל אמת, כאילו גם, נגיד מה שהוא אמר בסוף, שגם שהוא יוצא משיעור עכשיו שהוא העביר, ורואה שהכל טוב ומלא פרגונים, הוא בא עכשיו ואחרי זה יכול לשלוח לי, שמע, אני מרגיש שיכלתי לעשות את זה טיפה יותר טוב, ויכלנו לעשות את זה טיפה יותר טוב. לא משנה כמה פרגונים, תמיד מחפש את הרמה הבאה, ואני חושב שזה באמת אחד הדברים הכי קריטיים, ומה שמבדיל אותו גם מרוב האנשים. וזהו, בגדול, אני רואה שיש פה המון פרגונים, גם אם אני רוצה עכשיו לראות את השאלות, הם מקפיצים את זה בפרגונים, אני רואה פה... איזה כיף. אז אם יש לכם באמת שאלות ככה שלא ענינו עליהן, בואו תקפיצו לנו. נכון, גם מפרגנים לך, באמת מקום פה גדול לפרגן ללי ולטליה שעושים עבודה פשוט היסטרית ביחד במועדון, באמת כל הכבוד, כן, זה העלה את המועדון בכמה רמות, אין ספק. אני רואה פה, הנה שירן כתבה עוד שיעורים על מיינדסט. הנה, רגע, אני שם את טליה פה בתור הוסט גם, אני לא יכול, אתה יכול לשים אותה כקו-הוסט. רק שנייה. זה משהו שלא הבנתי בזום, עד היום, אולי מישהו פה יכול לחדש לי קצת, איך אני יכול מראש לשים הוסטים, כאילו, במקום
כי הנה, נגיד היום לא ראיתי שטליה כבר נכנסה, והנה, לא הייתה הוסטית. אז אם מישהו מכיר דרך בראש לעשות, הנה, שמתי אותך, טליה. כן. רגע, עכשיו לא שומעים. לא רציתי להפריע כל הזום, אבל היה כרגיל מדהים, וראיתי ביקורות מדהימות, אחלה סיסטם הראת פה, מדהים, כל הכבוד. יש פה הרבה שאלות על ג'נספארק, אם זה יכול להחליף את המנוי של GPT, מה דעתך? לא, אני לא חושב שזה כרגע מחליף את המנוי. אני חושב שזה כלי מאוד מעניין, אפשר לעשות איתו המון דברים. אני גם גיליתי שהוא לא מערכת סינית כמו שהרבה חשבו, הוא דווקא חברה אמריקאית, פשוט היזמים הם סינים, היא רשומה בקליפורניה, היא כפופה לחוקים האמריקאים, השרתים שלה בארצות הברית, ואני אומר את זה בהקשר שעל מה שסיני אין פיקוח והרבה אנשים חוששים, אז ג'נספארק התייעצתי עם הצ'אט ובדקתי, וסך הכל נראה טוב. אני חושב ששווה להיכנס לג'נספארק ולעשות אותו כעוד מערכת, לא הייתי מספיד ל-GPT, GPT הוא חוד החנית, הם לא יוותרו, הם מגייסים עשרות מיליארדי דולרים, הם משקיעים בפרויקטים מאות מיליארדים, שאני לא יודע איך זה הגיוני, אבל זה קורה, ומוצאים אחרי GPT 5, ולא הייתי, GPT זה חוד החנית, GPT זה קומודיטי, באמת, זה כמו שיש לכם קפה שחור או נס קפה בבית, כזה. אז ג'נספארק זה נחמד, זה עכשיו אני מוסיף טיון של ויסוצקי חמדת השקד, הוספתי לקפה עוד משהו, אבל זה תוספת, בסדר? הבסיס GPT, כרגע. מדהים. רשמו לנו פה שאפשר להגדיר מראש בהגדרות של הזום, להגדיר עוד הוסטים, בהגדרות לפני. באוטומטי, אוקיי. מעניין, אני ממש גם שאלנו GPT עם זה וזה. ערן שואל פה למה החלטת להיגמל מקופאין. אולי נעשה אם יעניין אתכם, שוב, לא יודע אם זה מעניין בהקשר של המועדון, אבל אני רואה הרבה שאלות גם אישיות, אולי קצת שאלות יותר אישיות שקשורות להתנהלות, לחשיבה וזה, אם תרצו אז בכיף. אז למה החלטתי להיגמל מקופאין? טוב, אני אענה על זה, כבר הקפצנו. לא החלטתי להיגמל מקופאין, החלטתי לעשות הפסקה של שבועיים. מצום תענית אסתר, קמתי בבוקר, החלטתי לצום לפני שנה וחצי בתענית אסתר באופן פשוט סתם, ספונטני, ואז אמרתי, רגע, אני מפורק, אני לא רעב, אני לא סמא, אני כאילו במעלית בקומה 740, הראש לי כואב, אני מרחף, מה קורה פה? אני בחלל, בקטע לא טוב. והבנתי שזה הקפה, ואמרתי, אני אעשה הפסקה. והשבועיים הפכו לשנה וחצי, כי הגוף מתרגל, ואתה אומר, בונה, כל כך טוב לי בלי, אני ערני בלי, אני ישנתי 6 שעות הלילה, למשל, ולא נחתי צהריים, והנה אני איתכם בשידור, שזה גם נותן אנרגיה, אבל בונה, אין את הדרופים, אין את זה, אז פשוט לא חזרתי, בסדר? זאת הסיבה. יש שאלה, אם יש דרך לסנכרן את הזמן של ה-GPT ולא כל הזמן צריך להזכיר לו את התאריך, מה השעה, כאילו נגיד עשית את הטסק ולפעמים אני זוכר גם עם הטסק, הוא לפעמים מתבלבל בתאריך ועכשיו הוא מביא עדכונים לא חדשים. יש איזה דרך לעשות את זה? מה זה? סליחה, טליה, מה את אומרת? לא, אבל זה נכון, כי כשעושים את העדכונים, הרי אני גם מקבלת כל הזמן טסקים, כמו שאתה עושה, אותו דבר. אז זה כאילו גולל, הוא חוזר על זה, הרבה פעמים הוא חוזר על זה, זאת אומרת, יום למחרת הוא יכול לחזור, הוא מוודא שקראת, הוא מוודא שקראת. כן, לא, חוזר, כן, יש דברים שכן, יש דברים שלא, אתם צריכים להסתכל, זה סוג של ביקורת. יש עדיין קצת פרדים, אני חושב שמחר יהיה מאוד מעניין לראות מה ישתנה, איך זה ייראה, אני מאוד מקווה שהם לא יחזרו. באג פשוט, זאת אומרת, יש את הטסקים לראות איך זה מוגדר ופחות או יותר, כן, כזה. מעולה. בואו נראה מה יש לנו פה עוד. מורן שואלת אם זה נכון ש-GPT 5 התחיל בבניית פרופיל אישי של משתמשים, אין לי מושג. יש ספקולציות, יש דברים יותר מבוססים, אני בדרך כלל מחכה שזה יצא, אני לא אוהב ספקולציות, אין לי שום עניין לבוא ולהגיד בראש, הנה תראו, ידעתי, כאילו פחות, אני מחכה שיצא, ואומר מה הכי פרקטי, איך אני עושה את זה טוב. ביקשו פה, אני קראתי פה, בגלל שדיברו פה הרבה על שיווק, כתבו פה אם אפשר לעשות שיעור על שיווק, אם זה מעניין פה אנשים שנשארו, אנחנו נשמח לשמוע, כי אנחנו, כן.
אני אשמח, שיווק היא מילה באמת מאוד מאוד גדולה, וגם פה, נכון. לקחת את זה להמון כיוונים, מה זה סודות השיווק של עדן, זה יכול להיות אין סוף. אני אשמח אם אתם רוצים בשיווק, מה בשיווק? בדיוק. אתם יכולים להיכנס לעומק, אנחנו נשמח באמת שזה יהיה. כי כאילו שתבינו, אז סוכנים זה שיווק, האבטרים זה שיווק, הווידאו זה שיווק, הכל זה אפשר לקחת לשיווק. כמעט כל כלי שאתם לומדים פה עם עדן, יכול ללכת לשיווק. נכון, הכל יכול להיות סוג של שיווק, המפגש עם גיא אגה שהיה מצוין על שיווק, נכון. המפגש עם נתנאל על שיווק, המפגש עם איתי על בניית דפי נחיתה, עכשיו כל הזמן זה מתעדכן, אז אנחנו כל הזמן מדביקים אתכם עם הפרקטיקות החדשות, אבל כן, אין לזה סוף, זאת אומרת, אפשר לקחת את זה להרבה כיוונים. עם סקרים וכאלה. מירי אמרה שיווק בהרחבה על הבוטים שהראית היום, אז המפגש שלי, לי ברקוביץ' שהעביר על בניית קאסטום GPT, זה מופיע בתוך הסקול, יש גם תוכניות יותר מעמיקות של זה, בקרוב אולי אנחנו נעדכן, שממש מראים יותר לעומק ולוקחים את זה עוד כמה צעדים קדימה, שזה יותר מתאים לבעלי עסקים, אבל לא כולם. מיינדסט סיסטם וכל מה שכתבתי לך באינסטגרם, כן שירן, אני מסכים. לא סתם הסלוגן של המועדון זה שלי, בינה אנושית בעולם מלאכותי, אנחנו שמים על זה ונשים על זה יותר ויותר דגש. אני באמת חושב שאיך אנחנו חושבים כבני אדם, איך אנחנו באמת מפתחים את הבינה האנושית הזאת בעידן של בינה מלאכותית, זה הופך להיות ה-game changer, והטכני בא יחד עם האירוע. אז זה גם בתכנונים, ממש. אז כן. יש כמה דברים שאני פשוט עוד לא אומר, כאילו אני מאוד מתאפק, אבל אני יוצא אותו עצמי. טוב, חבר'ה, תודה. אני רואה שיש פה עוד קצת שאלות, אבל אני לא רוצה לעכב את כולם. אם יש עוד דברים, תכתבו בסקול, נשתדל לענות. נהניתי איתכם מאוד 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 מאוד. אנחנו פה בשבוע הבא, טליה, עם מה יש לנו? לא יודעת, רגע, נסתכל. רום בא. רום, נכון. רום, אשתו לעתיד של לי, שהיא גם בוגרת של התוכניות יותר מתקדמות שלי, וגם היא מנהלת סושיאל, לפני הכל היא מנהלת סושיאל מדהימה, ועושה עבודה ממש ממש טובה, הולכת להסביר לנו על קנווה, על כל החילושים של קנווה, מה יש בו, כל מיני דברים של AI מגניבים, סופר סופר שווה. ממש. כן. זהו, תודה חבר'ה, תודה רבה. ביי, להתראות. תודה כל הפידבקים הטובים. ביי להתראות. ביי, ערב טוב. ביי, ערב טוב, ביי. עדיין אל תסגור את הזום, אני אעשה פה גם אולי טיפה צילומי מסך. סגור. Recording stopped. ביי לי, להתראות, ביי מותק, ביי.